פרשת השבוע, פרשת ניצבים, שנת תשע"ו, השבת האחרונה של שנת תשע"ו. רבותינו אומרים, אחרון אחרון חביב. הפרשה פותחת, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. ידוע מה שמובא בשם רבותינו, שהפרשה הזאת רומזת לעניין ראש השנה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. כולנו נתייצב בעזרת השם ביום שני בבוקר לפני הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרת המשנה במסכת ראש השנה, שבראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון. והפרשה הזאת שרומזת לעניין הזה היא הפרשה האחרונה של השנה, והייתי רוצה לפתוח בנקודה אחת שקשורה לרעיון שמביא רבי צדוק הכהן מלובלין לפני שניכנס לעסוק בענייני ראש השנה. רבי צדוק בספרו פרי צדיק על פרשת השבוע אומר שהיות והפרשה שעברה הייתה פרשת כי תבוא, פרשת הקללות, הפרשה שלנו היא כבר השבת שאחרי הקללות. השבת שעברה הייתה פרשת הקללות, והגמרא במסכת מגילה אומרת הגמרא שהקריאה של הפרשה הזו לפני ראש השנה זה בחינה של תכלה שנה וקללותיה. אם זה תכלה שנה וקללותיה, כותב רבי צדוק, אז השבת הזאת זה כבר תחל שנה וברכותיה. מהשבת הזאת כבר יש התחלה של הברכות של ראש השנה. רבי צדוק כופל את זה פעם נוספת ואומר שהשבת הזאת היא גם השבת האחרונה של שיבה דנחמתה. החל מתשעה באב, שבת אחרי תשעה באב, אנחנו קוראים את ההפטרות של שיבה דנחמתה, החל מנחמו נחמו עמי, והשבת זה ההפטרה האחרונה של שיבה דנחמתה, סוס אסיס בהשם, תגל נפשי באלוקיי, כי ילבשני בגדי ישע, מעיל צדקה יעטני, כחתן יכהן פאר וככלה תהדק אליה. כותב רבי צדוק, כל וב הנחמות עד שבת זו היו שהקדוש ברוך הוא ניחם את ישראל. נחמו נחמו עמי, קומי אורי, הקדוש ברוך הוא מנחם את ישראל. אבל נחמה של שבת זו, ההפטרה האחרונה של השנה, היא כנגד ספירת מלכות. הרי ישנם שבע ספירות, חגת נהים, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. אז ששת ההפטרות הראשונות הם כנגד ששת הספירות, והספירה האחרונה היא כנגד ספירת מלכות. והשבת האחרונה הצמודה לראש השנה, ישראל מרגישים בעצמם הנחמה, וזהו שמתחילה ההפטרה, סוס אסיס בהשם, תגל נפשי באלוקיי. אומר רבי צדוק, הספירה הזאת היא ספירת מלכות, ולכן אנחנו כבר נמצאים בשבת שהשפעת המלכות, ההשפעה של המלכות, השפעת המלכות של ראש השנה כבר מתחילה בשבת זו, היות ותכלה שנה וקללותיה הייתה בשבת שעברה, ותחל שנה וברכותיה בשבת הזו. היינו רוצים היום בסייעתא דשמיא לדבר בענייני ראש השנה. לפני שבועיים בפרשת כי תצא עסקנו בענייני מלכויות. למי שזוכר, הסברנו שיסוד המלכויות מגיע ממצוות לקט, שכחה ופאה. גמרא במסכת ראש השנה בדף למד ב', אחד מרבותינו דורש, היות בפרשת לקט ופאה בפרשת אמור מסתיימת אני השם אלוקיכם, ומיד אחרי זה עוסקת התורה בחודש השביעי, באחד לחודש, יום זיכרון תרועה, אז שמח עניין אני השם אלוקיכם לעניין
ראש השנה, לומר לך שחייבים לומר את סדר המלכויות בראש השנה. מאיפה הוא לומד את זה? מלקט שכחה ופאה. הבאנו אז את דברי הבאר משה מאוז'רוב, למי שזוכר, אומר הבאר משה מאוז'רוב, שהמלכות יוטבע על ידי ביטוי איפה? במצוות לקט ופאה. למה? כי כאן אין לך שום טובת הנאה. אדם שנותן תרומות ומעשרות, הוא קובע לאיזה כהן זה הולך. אם הוא קובע, אז אומר, אני יכול לתת לגיסי, אני יכול לתת לאחיין שלי, אני יכול לתת, יש לו טובות הנאה מזה. מצוות לקט, שכחה ופאה, אין בהם שום טובת הנאה. הוא לא יכול לקבוע איזה אני לוקח את הלקט, איזה אני לוקח הפאה, משאיר את זה שם, מי שבא לוקח. היות והיא מצווה שהיא נטו לקדוש ברוך הוא, אין בה שום דבר שאדם יש לו מזה טובת הנאה, זה יסוד המלכות, אומר רבי צדוק, מכאן בא יסוד המלכות, ואם היות ויסוד המלכות בא מכאן, לכן נצמד עניין, אני השם אלוקיכם לראש השנה, שזה סוד המלכות של בלתי להשם לבדו, בלי טובות הנאה, אך ורק לקדוש ברוך הוא. בשבוע שעבר דיברנו על זיכרונות, דיברנו על זיכרונות, הבאנו את דברי רבי צדוק מלובלין, שהיום הזה נקרא בשם יום הזיכרון. למה? כי עיקר הדין שנידון האדם בראש השנה, כמה הוא זוכר את הקדוש ברוך הוא. כי בי חשק, אומר הרמב״ם במאמר נבוכים, כי בי חשק ואפלטהו, אם הוא חשק בי וכל המחשבה שלו בי, אם הוא זוכר אותי כל הזמן, אפלטהו מכל צרה ואסגבהו, זה הדבר הנוסף. לכן אדם שכל הזמן זוכר את הקדוש ברוך הוא, אין לו מה לדאוג, הוא בטוח בקרפתו בקדוש ברוך הוא, אתה מחובר אליו, אם אתה מחובר אליו, אם השם ממך לא חסר את הדבר, אומרת התורה, אם אדם נמצא עם הקדוש ברוך הוא, לא חסר לו כלום, אז הדין בראש השנה הוא דין כמה אתה זוכר את הקדוש ברוך הוא, ועל פי זה הסברנו בשבוע שעבר למי שזוכר, למה אומר המטה אפרים, שצריך לבדוק את התפילין ואת המזוזות, כי התפילין והמזוזות הם המזכירים של האדם, כמו שאומר הרמב״ם בהלכות מזוזה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כמה וכמה מזכירים, שבע ביום מילתיך, אומרת הגמרא מסכת מנחות, שמה הכוונה? לארבע ציציות, תפילין של ראש ותפילין של יד ומזוזה ביחד שבע, אלה המזכירים את האדם. והיות וראש השנה זה זמן שבוחנים את האדם ביום הזיכרון, כמה הזיכרון שלו עם הקדוש ברוך הוא, אז לכן אומר המטה אפרים שיבדוק את המזכירים הרבים שיש לו. אלה הדברים שדיברנו בשבוע שעבר, אחרי שדיברנו מלכויות ודיברנו זיכרונות, אני רוצה בעזרת השם לדבר היום על שופרות. ראש השנה נקרא בתורה יום תרועה. הוא נקרא פעם נוספת בפרשת אמור, קוראים לו זיכרון תרועה. והגמרא אומרת למה פעם יום תרועה ופעם זיכרון תרועה? אומרת הגמרא, כאשר ראש השנה חל בחול, אז זה יום תרועה, וכאשר ראש השנה חל בשבת, זה זיכרון תרועה. לא תוקעים בשופר, רק מזכירים שופר. בתורה מופיע שלוש פעמים המילה תרועה. פעם אחת מופיע בפרשת פנחס, יום תרועה יהיה לכם. פעם נוספת בפרשת אמור, שם כתוב שבתון זיכרון תרועה. ופעם נוספת בפרשת בהר, והעברת שופר תרועה. אומרים חז"ל, היות וכתוב שלוש פעמים תרועה, אז צריך לתקוע שלוש פעמים תרועה. אבל, אומרת הגמרא, אין תרועה, אלא אם כן יש תקיעה לפניה ותקיעה לאחריה. אם יש תקיעה לפניה ותקיעה לאחריה, פירוש הדבר שכל סדרה של תרועה צריכה פתיחה וסגירה. פתיחה בתקיעה וסגירה בתקיעה. אם כתוב שלוש פעמים תרועה, אומרת הגמרא, אז צריך שלוש פעמים תקיעה לפניה ותקיעה לאחריה. ביחד סך הכל, תשע קולות. תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה. תשע קולות, זה המצווה מדאורייתא. אבל חכמים אומרים שיש, לא, אין להם דבר ברור מה זה התרועה. האם תרועה זה הנחה, בלשון חז"ל גינוחי גונח, או שמא זאת יבבה, או שמא זאת יללה, יילולי יליל. מה ההבדל בין הנחה לבין יללה? אז כולנו יודעים, היום זה ברור. הנחה, אומר רש"י, כדרך החולים, כי האדם הגונח מליבו, כדרך החולים המעריכים בגניחותיהם. רחמנא ליצלן שכולם יהיו בריאים עד 120 שנה, אבל אדם ששוכב במיטה לא מרגיש טוב, עבר ניתוח,
מסובבים אותו, מה הוא עושה? נותן הנחה, עושה, נותן הנחה, ביידיש קוראים לזה הקרחץ, ככה קוראים לזה ביידיש, שתדעו פעם איך להגיד ביידיש, מה שאתם לומדים יידיש, אז תדעו שקוראים לזה קרחץ, הוא נותן הנחה. ההנחה הזאת זה מה שנקרא בלשון רש"י גנוחי גונח. אבל חז"ל לא היה להם ברור אם תרועה זה גנוחי גונח, או אולי תרועה הכוונה לילולי יליל. אומר רש"י, מה זה? כי הדם הבוכה הוא מקונן קולות קצרים סמוכים זה לזה. מקונן, אתם יודעים איפה מביאים מקוננים? בבית אבלים. קראן לה מקוננות ותבונה, אומר הנביא. היו לאבלים, רחמנא ליצלן, השם יצילנו, היו קוראים למקוננות. מה עושים המקוננות? בוכות. אז התרועה צריכה לשמש בכי. עד יש מחלוקת, לא היה ברור להם אם זה הנחה של חולה או שזה קריאות יללות של מתים. פיין. רבותיי, אתה קורא את הדברים האלה ואתה שואל את עצמך, יום תרועה זה או חולים או מתים. זה יום תרועה. יום תרועה או יבבה או יללה, או חולים או מתים. נו, זה מה שכתוב כאן. אבל היות וחז"ל לא היה להם ברור, אז מה עושים? קבעו לנו חז"ל שעושים הכל. הכל. שלוש פעמים תקיעה תרועה תקיעה, שלוש פעמים שבירה, שזה גינוחי גונח, אז יש לנו שברים, תקיעה שברים תקיעה שלוש פעמים, ושלוש פעמים ביחד. תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, בסך הכל 30 קולות. 30 קולות, שלוש של תרועה, שלוש של שברים, ומשותף יש לנו 12, ביחד 30. 30 האלה סוגרים את כל הדעות לכל הדרבונון, יצאת ידי הקולות, הכל בסדר. נו, אנחנו אבל לא מסתפקים ב-30, אלא עושים 100 קולות, אומר תוספות זכר למה, יש לנו איזה מסר בשם הארוך, שהאימא של סיסרא יבבה, שנאמר בעד החלון נשקפה ותיבב אם סיסרא, וגמירי אומר הארוך, יש לנו גמירות, שהקולות שהיא השמיעה היו 100 קולות. מה נכנסת פה האימא של סיסרא בתוך תקיעת שופר? דיברנו על זה בעבר בקצרה, עוד בעזרת השם יזכר אותנו הקדוש ברוך הוא, נדבר על זה פעם בארוכה, אבל כרגע אלה הדברים שמלמדים אותנו חז"ל. נו, מה כבודו אומר? אני שואל את כבודו, אתה כבר פה באזור איזה 70 שנה, לא? אתה פה באזור איזה 70 שנה, מה הבנת עד עכשיו? מה עשית עד עכשיו? כל שנה שתקעת בשופר ילולי יוליל וגינוחי גונח, מה עשית עד עכשיו? אתה לא מצוויריה, אתה לא עולה חדש מרומניה. עד עכשיו שעשו שברים ותרועה בגינוחי גונח ויולי, מה הבנת? חשבת שמה? תינוק. בסדר, תינוק בסדר לך? אני שואל, תינוק זה בסדר לך? תינוק זה שמחה? תינוק בוכה זה שמחה? אתה מדבר על יציאה של התינוק לאוויר העולם. טוב. אז אנחנו אולי בעזרת השם נסביר מה זה החולי ומה זה היללה, ואולי גם נגיע גם לתינוקים. תכף אנחנו נראה, אולי לצרף את הכל ביחד, נראה כמה יספיק לנו הזמן. השל"ה הקדוש שואל מה זה תקיעה שברים תרועה תקיעה, מה זה? אומר השל"ה, חולי הגוף וחולי הנפש שווים. אני אקח דוגמה בשפה שלנו, אדם בעזרת השם שנולד בריא בסייעתא דשמיא, בדרך כלל עד גיל 50-60 המנוע עובד חלק, בדרך כלל. אין, יש תמיד יוצאים מן הכלל. אנחנו מדברים בדרך כלל. עד גיל 50, ברוך השם, עולה מדרגות בסדר, ברוך השם, קם בבוקר מהמיטה, כמו פנתר. מגיע כזה משהו בין 50 ל-60, מתחילים לחרוק כל מיני דברים. מתחילים לחרוק. כל אחד והחריקות שלו. אחד, יש לו דיסקים בגב, פתאום איזה דיסק נתפס. אחד, הצנרת יש בה קצת, יש מה שנקרא בצדדים קצת לכלוך, צריך עם פומפה,
להיכנס, לנקות קצת. מגיע גיל, כן, צינטור קוראים לזה היום, מגיע גיל שאתה, זה לא עובד בדיוק. אתה קם, יש לו מיניסקוס ודיסקוס וכל מיני, מתחילים לזוז כל מיני דברים בגוף, והוא, אתה קם בבוקר, אתה יוצא מהמיטה, אז אתה קם, אתה, איי! מה קרה? זה הרגל, זה הזנב, כל אחד יש לו. כשאתה צעיר, ברוך השם, זה לא קורה, אלא אם כן, אני יודע, סיבה מסוימת, נפל, אבל באופן עקרוני, הוא קם, מגיע גיל שהאיברים לא עובדים כבר 100%. יש היום צנטרום, לא משהו כזה, נותנים כל מיני חלקי חילוף לגוף. אבל יש, האיברים מתחילים לחרוק, אומר רבי צדוק כהן מלובלין. מה? צנטור, כן. אם ככה, הגוף כבר לא עובד כמו שצריך, מתחיל לחרוק בכל מיני מקומות, כל אחד לפי הדרגה שלו. אומר רבי צדוק הכהן, כמו חולי הגוף, כך חולי הנפש. פירוש הדבר, גם בחולי הנפש, יש בן אדם שברוך השם, עושה את מצוות השם רגיל, ופעמים יש לו נפילות. אומר רבי צדוק, התקיעה, זה מסמש את הימים היפים של האדם, שהכל עובד טוב ברוך השם, בריא, הכל בסדר, הכל עובר בסדר, אבל מגיע שלב, שמתחיל ההנחות, אומר, איי, לא קרה כלום, כולו קצת בחוץ שדרה, לא מוותו, כולו קצת, איי. אומר רבי צדוק, זה השברים, אדם מתחיל לעשות, כואב הרגל, כואב היד, מתחיל משהו ככה, באיברים מתחילים לא לדפוק כמו שצריך, אתה מתחיל לצפצף, מתחיל הגוף להשמיע אותות מצוקה. אחרי זה אומר, כבר באים שלבים נוספים, זה הולך ומתקדם, מתקדם, מתקדם, עד מתי? עד שבסוף מגיעים ליללה, לא, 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 מגיע זיכרונו לברכה, וזהו נגמר הסיפור. אז הוא אומר, העניין הזה של תקיעה, שברים, תרועה, מסמל את העוצמה של האדם בתחילת דרכו, זה התקיעה, אחרי זה מגיע השבר, זה הנחה של החולה, זה מה שנקרא בלשון חז"ל גינוחי גונח, הוא מתחיל להיענח, ואחרי זה מגיע הזמן שמה שעקביה בן מהללאל אומר, מסיים את החיים שלו, הסתכל בשלושה דברים, זה הסיום של עקביה בן מהללאל כשאדם מסיים את שנות חייו. אם ככה רבותיי, אומר רבי צדוק, תקיעה, שברים, תרועה. אני אקרא את הדברים שלו בפנים. כתבו הקדמונים שיש בגוף בריאות, חולי ומיטה. כן יש בנפש בריאות הנפש וקיום התורה והמצוות, והנהגת המידות הישרות והחולהים הוא בחסר מאילו הדרכים, או בחילוף, והרפואה להם היא התשובה הגמורה. לכן תוקים תשרת, שברים הוא גינוחי גונח כדרך החולים, ותרועה הוא יליל ובכייה כדרך שבוכים על מתים. ונעשה אלוקים את האדם ישר, רק שהאדם מקלקל את עצמו והוא עיקש ובטלטול. על זה מורה תקיעה ראשונה שהוא כל פשוט וישר, ואחר כך שברים שהוא גנוחי גונח, רומז על חולי הנפש ועבירות, ואחר כך יליל רומז על החטאים הגדולים שהיא מיטת הנפש. על זה צריך האדם להיות גנוחי גונח ויליל בבכייה רבה, פלגמיים ירדו עיניו ויחזור, כי השם יתברך מקבל שווים, וכשעושה תשובה שלמה ושב לדרכו הראשונה כאשר עשה אותו השם, זוהי התקיעה שאחריה שהיא ישרה. אומר מה שכתוב כאן שזה חולה ומת, זה לא הכוונה חולה ומת, הכוונה חולה ומת, הכוונה התקיעה ישרה, כי השם ברא את האדם ישר ואחר כך היה לו נפילות, זה השבר. אחרי זה הוא צריך לבכות על מה שהוא חטא, כמו שמתעוננים על מתים, יזכיר לו יום המיטה, אם הוא עשה תשובה הוא חוזר בחזרה לקו הישר. אלה הדברים שאומר רבי צדוק. התפארת ישראל מעתיק את דברי השל"ה הקדוש ומוסיף על זה דבר נוסף. הוא אומר, בכוס הבשלה שעל ידי מצוות שופר זוכה להיות כבראשונה בבחינת ישר, יען כל שופר חיל ורעדה יוחזון, וזה הפחד והחרדה והבושה שהוא שומע קולות של יללות, אז זה מזכיר לו יום המיטה, ואז הוא מתעורר בתשובה, נשפע לו אור התשובה ונעשה כקטן שנולד, והוא לשון שופר שמשפר אותו, כלשון חז"ל שמשפרת את הבלד, שנעשה כקטן שנולד. אם ככה, תכלית תקיעת שופר
לעורר לב האדם לתשובה שלמה על מעשיו הרעים, ויקבל על עצמו שלא לשוב עוד לכסילה, ומעתה יזכור תמיד את בורו ולא יבוא לידי עבירה. פירוש הדבר, שהשברים והתרועה מסמלים, השבר זה העבירות, היללה זה הבכי שהאדם חוזר בתשובה, אם הוא חוזר בתשובה, חוזר בחזרה לתקיעה למצב הקודם שלו. על פי התפארת שלמה, אתה כקטן שנולד, והשופר מסמל את העניין של שפרה שמשפרת את הולד, ועדי זה אתה הופך להיות כקטן שנולד. אלה הדברים שמתאימים גם לבכי של התינוק, מתחבר ביחד. טוב, לאחר ההקדמה הזאת, היינו רוצים בסייעתא דשמיא לעמוד על דברי הגמרא. הגמרא מסכת ראש השנה אומרת, למה תוקעים בשופר? אומרת הגמרא, כי הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע בשופר. רחמונה אומר תיקו. כשאנחנו ניגשים לתקיעת שופר, הכוונה שלנו, הרינו הולכים לקיים מצוות המלך. זה תקיעת שופר. הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע בשופר, ואנחנו תוקעים בשופר. אבל אף על פי שרחמנה אמר תיקו, הבאנו בשבוע שעבר את דברי הרמב״ם, הרמב״ם אומר אף על פי שתקיעת שופר גזירת הכתוב, אומר הרמב״ם כל מקום רמז יש בו, שמה? אורו ישנים משנתכם, ונדמים הקיצו מתרדמתכם וחזרו בתשובה. אז אמנם זה גזירת הכתוב, אבל יש בו רמזים רבים. רבנו סעדיה גאון, מי שרוצה יכול לראות את זה במחזורים לפני תקיעת שופר, רבנו סעדיה גאון מביא 10 טעמים לתקיעת שופר. אנחנו נקרא אותם כי חלק נזדקק להם בהמשך. עניין ראשון, מפני שהיום תחילת הבריאה, שבו ברא הקדוש ברוך הוא את העולם ומלך עליו, וכן עושים המלכים שתוקעים לפניהם בחצוצרות ובקרנות, להודיע ולהשמיע בכל מקום תחילת מלכותם. וכן אנחנו ממליכים עלינו את הבורא יתברך ביום הזה, וכך אמר דוד בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך השם. העניין השני, כי יום ראש השנה הוא יום ראשון לעשרת ימי תשובה, ותוקעים בו בשופר להכריז על ראשינו, כי מי שמזהיר ואומר כל הרוצה לשוב ישוב, ואם לאו אל תקרא תגר על עצמו. וידוע לכולם מה שאמרו כבר רבותינו, למה אומרים למנצח לבני קורח מזמור לפני תקיעת שופר? איך הגיעו בני קורח לתקיעת שופר? נלמד אותנו, בוא ותראה מה הרוויחו בני קורח בהרהור תשובה. הרהור תשובה. ברגע שמשה רבנו הגיע אליהם הביתה וראו אותו בני קורח, לא ידעו מה לעשות, לעמוד בפניו, לא לעמוד בפניו. מה הם אמרו? נעמוד לפניו וזהו. באותו רגע אומר המדרש, נכנסה בהם הרהור תשובה. רחש ליבי דובור טוי, באותו רגע רחש ליבם לעשות תשובה, ומההרהור תשובה הזה, אתה יודע מה קרה? הם ניצלו. לכן אומרים למנצח לבני קורח מזמור, למה? לפני תקיעת שופר, אומרים רבי, אל תהיה טיפש, תפוס את עצמך, תגיד, תזכור בני קורח מה עשו בהרהור תשובה. הוא אומר כאן, הרס"ג, יום ראש השנה מזהיר, כל הרוצה לשוב ישוב. העניין השלישי, להזכירנו מעמד הר סיני, שנאמר וכל שופר חזק מאוד. העניין הרביעי, להזכירנו דברי הנביאים, שנמשלו לתקיעת שופר. העניין החמישי, להזכירנו חורבן בית המקדש. העניין השישי, להזכירנו עקדת יצחק, שמסר נפשו לשמיים. וכן אנחנו נמסור נפשנו על קדושת שמו, ויעלה זיכרוננו לפניו לטובה. העניין השביעי, שנשמע תקיעת שופר, נירא ונחרד ונשבר עצמנו לפני הבורא. כי כך טבע השופר, מרעיד ומחיד, כמו שנאמר, אם יתקע שופר בעיר, ועם לא יחרדו. העניין השמיני, להזכירנו יום הדין, ולהירא ממנו, שנאמר, קרוב יום השם הגדול, קרוב ומהר מאוד, יום שופר ותרועה, פסוק בספר צפניה. העניין השישי, להזכירנו קיבוץ נדחי ישראל, ולהתאבות אליו, שנאמר, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו העבדים בארץ אשור. העניין העשירי, להזכירנו תחיית המתים ולהאמין בה, שנאמר כל יושבי תבל ושוכני הארץ, כנסו נסרים תראו וכתקוע השופר תשמעו. וכאן מביא הרס"ג מדרש מהזוהר מאוד יפה, אבל זה לא הנושא שלנו היום, מי שירצה יעיין ברס"ג. רבותיי, אני רוצה ללכת לדבר קצת על עניין השופר במבט חדש, שישפוך אור חדש על עניין השופר בחידוש עצום. התברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא,
שגילה לנו את סוד השופר. השופר, אומר דוד המלך, פועל להעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. זה הכוח של השופר. השופר מעביר את הנהגת הקדוש ברוך הוא מדין לרחמים. עלה אלוקים, כשהקדוש ברוך הוא מתחיל את הדין, באלף דראש השנה מתחיל במידת הדין. אחר כך, כשמריעים לפניו, עובר למידת הרחמים. עלה אלוקים, אחרי שיש תרועה, מגיע הנהגה של מידת הרחמים, השם בכל שופר. פירוש הדבר, שתחילת היום מתחיל בהנהגה של דין, מאוחר יותר, תקיעת שופר מעביר לרחמים. השבוע ראיתי איזה ספר מנהגים, הייתי בזה בכנסת בתל אביב, ראיתי איזה ספר מנהגים, מאוד מעניין, מנהגי עדות שונות לראש השנה, ויש שם כל מיני מנהגים מאוד יפים, כל אחד. בין המנהגים ראיתי מנהגי תקיעת שופר, הוא מביא שם איזה 7-8 קהילות ספרדיות, שנוהגות לתקוע על הבוקר שופר, עוד לפני התפילה. הם מתפללים, נגיד ב-6 בבוקר מתחילים פתח אליהו, אומרים קורבנות, והנצח חמה ב-6:40, ב-6:30 מתחילים לומר למנצח לבני קורח מזמור, ב-6:40 בנץ מברכים לשמוע כל שופר שהחיינו ותוקים בשופר 30 קולות ומתחילים את התפילה, הודו לשם. מה זה? בגמרא הרי כתוב שפעם היו תוקים בשופר בבוקר. למה לתקוע בבוקר? אז הוא כותב שמה, מביא שמה בשם איזה רב, אני לא יודע. המקובל האלוקי, מה כתוב שמה השם שלו, שאמר, כתיב עלה אלוקים בתרועה השם בכל שופר. הוא אומר, איך אנחנו נתחיל את היום? נתפלל עד מתי? נתחיל בנצח המה, נגמור אותו מתי? ב-8:30 שחרית. אחרי זה מוכרים העליות, חצי שעה מכירת עליות. נתחיל ב-9. הדין מאז יהיה מידת הדין מתוחה עלינו, דבר ראשון עוברים למידת הרחמים, תוקעים במקום ועוברים למידת הרחמים. הנהגה מעניינת מאוד, פלא מופלא, צריך לבדוק, רשמתי לעצמי לבדוק מה המקורות של זה, אבל רעיון יפהפה. עלה אלוקים בתרועה השם בכל שופר. דבר ראשון, תוקעים בשופר כדי להזיז את מידת הדין, להעביר אותה לרחמים. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נלמד מה פועל השופר. מה יש בפעולה של השופר שמעבירה את מידת הדין לרחמים? במדרש ויקרא רב פרשה כ"ט על הפסוק אשרי העם יודע תרועה השם באור פניך יהלכון, אומרים את זה אחרי תקיעת שופר, אומר הרב הושעיה, וכי רק עם ישראל יודע לתקוע בשופר? אשרי העם יודע תרועה. למה? אתה לא יכול לתת לסיני שיתקע בשופר, אם הוא יודע לייצר את זה הוא גם ידע לתקוע בזה. מי היצרנים של השופרות? הכל בא מסין, אז מה הבעיה? הוא מייצר שופר, הוא לא יודע, הוא תוקע כל רגע לראות אם יוצא קולות טובים או לא. אז מה זה? אשרי העם יודע תרועה, אומות העולם לא יודעים לתקוע, כמה שופרות יש להם, כמה בוקינוס יש להם, כמה חצוצרות יש להם, יודעים לתקוע. אז מה זה עלה אלוקים בתרועה? אומר המדרש, אמר רב הושעיה, מכירים לפתות את בורם בתרועה. עם ישראל יודע לפתות את הקדוש ברוך הוא בתרועה, שנאמר, עלה אלוקים בתרועה השם בכל שופר. והוא עומד מכיסא דין לכיסא רחמים, ומתמלא עליהם רחמים, והופך להם את מידת הדין למידת הרחמים. ומתי? בחודש השביעי. מה יש? מה יש בתקיעה שמביאה רחמים? אז דבר ראשון, מה שהגמרא אומרת, אומרת הגמרא ראש שנה ט"ז, אמר רבי אבאו, למה תוקעים בשופר של איל? אמר רבי הקדוש ברוך הוא, תקעו לפניי בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם, ומעלה אני עליכם, כאילו עקדתם עצמכם לפניי. פירוש הדבר, שמה שמעורר מידה של רחמים, זה התקיעה בשופר של איל. תקעו לפניי בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם. אני רוצה להקריא 3 קטעים מהמדרשים, לפני שניכנס לעניין בפנים. תנחומה פרשה זוויירו, פרשת העקדה. אחרי שאברהם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, בבקשה, תן לי את האפשרות לשחוט את יצחק, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת את שלך, עכשיו אני אומר את שלי. עתידים בניו של יצחק לחטוא לפניי, ואני דן אותם בראש השנה. אם מבקשים שאחפש להם זכות, ואזכור להם עקדת יצחק,
יהיו תוקים לפניי בשופר של זה. הוא אמר לו אברהם אבינו, מה זה שופר? אני לא מכיר את המילה הזאת שופר, מה זה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם, חזור לאחוריך, תסתכל אחורנית. מיד וישא אברהם את עיניו, וירא והנה איל אחר נאחד בסבך בקרניו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יותוקים לפניי בקרן של איל, ואושיהם ואבדם מעוונותיהם. והוא שדוד משבח ואומר, מגיני וקרן אישי, משגבי ומנוסי. זה מדרש תנחומה, מדרש רבה, בראשית רבה נונבב. וישא אברהם את עיניו וירא והנה איל אחר נאחז. אמר רב יודן, אחר הנעשים, אחר כל המעשים, ישראל נאחזים בעבירות ומסתפחים בצרות וסופם להיגאל בקרנו של איל, שנאמר והשם אלוקים בשופר יתקע. אמר רבי חנינא בר יצחק, כל ימות השנה ישראל נאחזים בעבירות ומסתפחים בצרות, ובראש השנה נוטלים שופר ותוקעים בו ונזכרים לפני הקדוש ברוך הוא מוחל להם, וסופם להיגאל בקרנו של איל, שנאמר והשם אלוקים בשופר יתקע. עד כאן רבה תנחומה. בפסיקתא רבתי באות מם על המימרא של בחודש השביעי, ומעין זה מופיע גם ברבה בויקרא רבה פרשו חפתת, ויקרא אברהם שם המקום ההוא השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. אמר רבי ירמיה, אמר לו אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, גלוי לפניך שהיה לי מה להשיבך כשאמרת לי להקריב את יצחק. כשאמרתי לקחת את יצחק ולהעלות אותו לעולה, יכלתי להגיד לך משהו. אילו השיבותי אותך, אם הייתי אומר, לא היה לך מה להשיבני. אם הייתי אומר, לא היה לך מה לענות. פלא מופלא. מה היית אומר? שהייתי אומר לך, אתמול אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, ועכשיו אתה אומר לי, עלה או לעולה? איך זה מסתדר? אתה סותר את עצמך מן היובי. מה עשיתי? לא שאלתי שאלות. ולא השיבותי אותך, ולא עשיתי, אלא עשיתי עצמי כחרש וכאילם, שנאמר ואני כחרש לא אשמע, וכאילם לא יפתח פיו. בנף של יצחק יהיו נידנים לפניך ביום הזה, מתי הייתה עקדה? בראש השנה על פי הפסיקתא. אפילו יש להם כמה קטרוגים, מקטרגים אותם, כשם שדממתי ולא השיבותיך, כך אתה לא תשיב להם. ויקרא אברהם שם המקום ההוא השם יראה אשר יאמר היום. מהו היום? כי היום זה ראש השנה, לפי שהקידה הייתה בראש השנה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך אני עושה, ביקשת כך אני עושה. אמר לו אברהם אבינו, ריבונו שלם, תשבע לי על זה. אמר לו, אני נשבע לך, זהו שנאמר בנשבעתי נאום השם. אומר רבי ברכיה, לכן החודש הזה נקרא בחודש השביעי, לא רק בגלל המספר שלו שביעי, ירחא דשבועתא, בגלל שהקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם אבינו. רבותיי, עד כאן המדרשים. כן רבנו. כן. מה שרה? לא מתה, נפטרה אתה רוצה לה. נפטרה, ברור. איך, מה? מחר בגלל דעה, כן. בעליך הוא הולך לחדת. כן. כן, יש מדרש כזה. נו, מה רצית לשאול? טוב, בסדר גמור, חשבתי שאתה שואל משהו. למה? ככה אמר לו אברהם אבינו. אני אומר לך מה אמר אברהם אבינו. למה אמר לך זה לא נכון? אולי זה כן נכון, אם אברהם אמר את זה, אולי זה כן נכון. מה, מה? זה ניסיון, אבל עצם זה שיש לך סתירה בין הדברים. אתה סותר את עצמך, ניסיון לעשות את הקדע. כן, אבל איך אתה סודר את עצמך? מצד אחד אתה אומר לי כי ביצחק יקרא לך זרה, מצד שני אתה אומר לי עלתו לא עולה, זה לא מסתדר, הדברים ביחד. אתה לא מבין. נכון, לא מבין, זה גם תשובה. זה תשובה, לא מבין, זה תשובה. אבל אברהם אומר, אם אני לא מבין, אז זה תשובה. אבל ההיגיון אומר שאין לך תשובה. דברי אברהם. רבותיי,
אני רוצה ללכת לעקידה ולהגיע ממנו אל העבודה שלנו בראש השנה. חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, בפרק למד, אומרים שמהאיל שהקריב אברהם אבינו תחת יצחק בנו, לא הלך דבר אחד לבטלה. מה זה לא הלך לבטלה? צריך לדעת שהאיל הזה נשחט בתור עולה. ועולה, כידוע לכולם, יש דבר שהכהן לוקח ממנו. מה לוקח? את האור. האור של האיל, למי הלך? אומר הפרקי דרבי אליעזר, לאזור של אליהו. תודה. לאזור של אליהו. אליהו הייתה לו חגורה, והחגורה הזאת נעשתה מהאור של האיל. מהאיל, אומר המדרש, נשארו גידים. גידים. מה עשו עם הגידים? כינור של דוד המלך. מהאפר של האיל, מה עשו? האפר. מה עשו מהאפר? מה? אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, הוא היסוד שעל גבי מזבח הפנימי. רש"י בפרשת בחוקותיי על הפסוק שמופיע שם, אומר רש"י, לא נאמרה זכירה אצל יצחק אבינו, וזכרתי את בריתי יעקב ואף את בריתי יצחק, ובריתי אברהם אזכור וארץ אזכור, שואל רש"י, זכירה אצל יעקב, זכירה אצל אברהם, אין אצל יצחק זכירה. למה? אומר רש"י, כי הקדוש ברוך הוא לקח מהאפר והעלה אותו למרום, וזה מונח לפניו, אז הוא לא צריך זכירה, הקדוש ברוך הוא כל הזמן רואה את האפר. נשארו שתי קרניים. מה נעשה עם הקרניים? אומר הפרקי דרבי אליעזר, אחד הלך לתקיעת שופר של מעמד הר סיני, זה הקרן השמאלית, והקרן הימנית, אומר המדרש, שהיא יותר גדולה משל השמאל, עתיד הקדוש ברוך הוא לתקוע בה לעתיד לבוא, שנאמר והיה ביום ההוא, ייתקע בשופר גדול וכולי. עד כאן. שקראתי את המדרש הזה השבוע, חשבתי, אבל זה לא כתוב, לכן תיקחו את זה בערבון מוגבל. זה רק מחשבות שעלו לי. אם אנחנו אומרים שכל העבודה של ראש השנה באה מהשופר של האיל, הקדוש ברוך הוא אמר, בכל מה שעשו מן האיל, מולך מלכויות, זיכרונות ושופרות. למה? מלכויות זה האזור, זה העניין של הכינור של דוד המלך. יש לך כאן מלכויות. הזיכרונות, מה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא? ועקידת יצחק לזרוע היום. אז יש לך את האפר שמונח לפני הקדוש ברוך הוא, זה זיכרונות. השופרות, מה זה? השופרות זה תחיית המתים. קם בשופר גדול. מי יהיה? אליהו הנביא. אזורו של אליהו הנביא, הוא המבשר הגאולה. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם. אז מכל החלקים שיש לך, יש לך גם מלכויות, גם זיכרונות, גם שופרות באותו עין. רעיון חמוד, לא מצאתי מישהו שאומר את זה, לכן תיקחו את זה ברבון מוגבל. אני רוצה ללכת הלאה. אם נתבונן מה יצא מהקרניים של העיל, מהקרניים של העיל יצא מעמד הר סיני ותחיית המתים. אמת? מעמד הר סיני, מיד אחרי סדר הזיכרונות, מה אתה מתחיל? אתה נגלית בענן כבודיך, על עם קודשך לדבר עמה, מן השמיים משמעתם קוליך, ונגלית עליהם מערפלי תואר. גם כל עם כולו חל מפניך, בגללותך מכנו על הר סיני, ללמד לעמך תורה ומצוות, ואתה שמיים את עוד קוליך וגלות קודשך. הכל, הכל מעמד הר סיני, כל מעמד הר סיני, הכל בנוי על זה. מה אתה מגיע לשופר? וזה מה שנאמר שם בסוף. כל השופר הולך וחזק, משה ידבר, ואלוקים יעננו בכל. הכל שופר. אז הקרן השמאלית זה אתה נגלית. מה הקרן הימנית? הקרן הימנית שהיא גדולה מן השמאל, זה הסוף של הברכה. מה? הוא בא עובדים מארץ אשור, ונידחים מארץ מצרים, והשנה קו בשופר גדול לחירותנו. פירוש הדבר, מהקרניים של העיל יצא שתי שופרות של סדר השופרות. מה? אחד מעמד הר סיני, והשני תחיית המתים. עד כאן אמת, ברור הדבר. רבותיי, בואו נתקדם הלאה בסייעתא דשמיא. את סדר השופרות אנחנו מסיימים בברכה. כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. ברוך אתה השם שומע קול תרועת עמו ישראל ברחמים. אמן. בראבו. רבותיי,
למה כתוב פה? כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה. למה בקול שופר נאמר שומע? לגבי השבר, לגבי התרועה, כתוב האזנה. כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה. דבר נוסף, מה זה אין דומה לך? אין דומה לך? אם תתקע למישהו בשופר באוזן, הוא לא שומע? מה זה ואין דומה לך? אין דומה לך? תיקח שופר, תתקע עכשיו באוזן של איזה מלך שאתה רוצה. מה, הוא לא שומע? אם הוא לא חירש, הוא ישמע. מה זה ואין דומה לך? שאלת רבים מהמפרשים. השאלה הזאת מופיעה בפרי מגודים. הפרי מגודים הביא את השאלה הזאת בשם הרב רפפורט. והוא עונה תשובה. יש הבדל בין שמיעה להאזנה. שמיעה זה ממרחק, האזנה זה מקרוב. מובן? שמיעה זה ממרחק, האזנה זה מקרוב. איפה לומדים את זה? בעזרת השם, שבת הבאה, אחרי יום כיפור. מה כתוב? האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ עם רפי. שואל המדרש תנחומה, רש"י מביא את הדברים. הנביא ישעיהו לא אמר ככה, מה הוא אמר? שמעו שמיים ואזיני ארץ. אז תחליט, האזיני זה ארץ או האזיני שמיים? אומר רש"י בשם התנחומה, משה היה במרום, אז הוא דיבר קרוב אל השמיים, אז נאמר, האזינו השמיים. הנביא היה פה למטה, אז הוא אומר, האזיני ארץ. האזנה זה קרוב, שמיעה זה למרחק. אומר הרב הפרי מגודים בשם הרב רפפורט, וזה מה שכתוב, הצדיק זה בחינה של תקיעה. תקיעה זה צדיק. הצדיק זה תקיעה, כי כל החיים שלו הולכים למשרים. בעל התשובה מסומל בתרועה. עולה יורד, עולה יורד, עולה יורד, עד שהוא מתיישר. אומר הפרי מגודים, כי אתה שומע קול שופר. הקדוש ברוך הוא שומע ממרחק את הקול של הצדיקים שהולכים בקו ישר. אבל הוא מאזין תרועה למה שאדם עובד על עצמו. יורד, עולה, עולה, יורד, זה הקדוש ברוך הוא מאזין יותר קרוב. עד כאן דברי הפרי מגודים. ראיתי באחד המפרשים, לא זוכר את שמו, פירוש נפלא ביותר. בדרך כלל, ביום הגינוסיה של מלכים, יום הגינוסיה זה נקרא יום המלכות שלהם, יום שהם הכתירו אותם, אז יש להם יום הולדת ביום ההכתרה. יום ההכתרה של מלכים בדרך כלל עושים להם מצעד. מצעד, עוברים שם טנקים, חיילים, מצדיעים, חיל הים, חיל האוויר, כל אחד בגדים, עושים, מרים טנקים וזה, טילים גדולים, שיאב 3, שיאב 8, זל 1, שני זלזלים, מלא כל מיני כלים שיכולים אפילו להוציא עין. נכנס במישהו כזה גדול, יכול להוציא אפילו עין אחד. בקיצור, עוברים ואלה שם כולם עושים, הופ, כל אחד עושה ימינה, שמאלה, מצדיעים, ימינה, כל חגיגה. נו, המלך עומד למעלה, ומסתכל, סוקר את זה, ככה יושב, מחוייך, זה מצדיע לו הרמטכ"ל, מפקד חיל אוויר, מפקד חיל הים, כולם עוברים, עושים לו ככה, הוא מחזיר להם פיין, ועוברים בטילים, הליקופטרים, וכי הכל עובר שם פיין, המלך מבסוט, כולם עושים לו ככה, ויחי המלך. תאר לעצמך, אומר המפרש הזה, שעולה אחד על הבמה, מסתנן איזה אחד, אחד שהתקין את הבמה, איזה פועל שיפוצים ממסגריה. הביא אותו שם להשגיח עם משהו זז, שמיד יהיה לו שם מלחמה למטה. הוא עולה, אומר המלך עכשיו לבד, מסוקר, אומר, זה הזמן. עולה למעלה, מגיע למעלה עד המלך, עולה, אומר, אדוני המלך, אומר, כן, מה רצית? אומר, תשמע, אומר, יש לי בת תקועה בשידוכים. אף אחד לא רוצה אותה, כי אני צריך מיליון שקל. תעשה טובה, תן לי מיליון שקל, אתה כל כך גדול, יש לך כך בכסף, תן לי. חוץ מזה הוא אומר, תדע לך שהבן שלי לא קיבלו אותו לישיבה, אתה יכול לסדר לו? ישיבה למצוינים, אני רוצה רוצה. חוץ מזה הוא אומר, יש לי משכנתה מהחתונה של 4 ילדות הקודמות, 2 מיליון לא רוצים לתת לי עוד פעם, תעשה טובה, דבר עם הבנק, תעשה טובה. חוץ מזה הוא אומר, דבר עם אשתי שתפסיק להתעצבן עליי. אומר המלך, תגיד, אתה נורמלי? עכשיו ביום ההמלכה שלי עוברים כל הטנקים, זה מה שמעניין אותך, משכנתה ובת תקועה, ותפוס לך אגב, זה עכשיו? מתי? תבוא שבוע הבא, תקבע תור, תסדר. מה עכשיו נכנסת? אומר הפסוק, כי אתה שומע קול שופר. הקדוש ברוך הוא שומע את דברי השבח שמשבחים אותו. אז מה זה שמיעה אמרנו? שמיעה זה מרחוק. זה שמצדיעים, אומרים כל הכבוד, זה מרחוק. למה הוא מאזין? למה הוא שומע את ההזנה? כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה. שבא מישהו ומייבב לו באוזן ואומר, הלו אדוני המלך, יש לי בת תקועה.
אומר, זה מה שאתה בא בראש השנה? אני תקוע בשידוכים, זה מה ש... ריבונו של עולם, יש לי קושי בפרנסה, זה ראש השנה? ריבונו של עולם, פרנסה, ריבונו של עולם, בריאות, זה ראש השנה? והקדוש ברוך הוא לזה, הוא מאזין, אומר, דבר, דבר, תגיד, מה רצית? מה? עזוב אותך, עזוב אותך מהמצד, הוא מסתכל, אבל כן, כן, מה רצית? דבר, תת, מוציא את העת, מתחיל לרשום. כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה, אין דומה לך. שום מלכות בעולם זה לא יעבור. ביום הגינוסיה יתחיל לילל באוזן של המלך, אומר, לך מפה. אבל הקדוש ברוך הוא לא ככה. הקדוש ברוך הוא אומר, תילל, תגיד לו כל מה שאתה צריך, דווקא ביום הגינוסיה, תגיד, תגיד, כל מה שאתה צריך, בזה אין דומה לך. אותו רעיון מצאתי בספר של מרן הגאון רבי חיים קניבסקי. הוא מדבר על זה, אבל הוא מסביר על זה פסוק בתהילים, מאוד יפה. כותב רבי חיים קניבסקי. דוד המלך בתהילים, מזמור סמך א', שימו השם רינוסי, הקשיבו תפילוסי. שימה השם רינתי, הקשיבה תפילתי. מדוע ברינה אמר שימה, ובתפילה אמר הקשיבה? אלא מלך בשר ודם מקשיבו בקשב רב לשבחים שפותחים ואומרים לפניו. אבל בקשות, באים לו, שם הוא לא שומע טוב. באים אומרים לו, שמע, שמעתי עליך, איזה מלך אתה, איזה מה, מה מדברים עליך, מה מדברים, מה מדברים? דבר, דבר, ספר, מספרים כמה אתה חכם, כמה אתה זה, ודברים, מה עוד אמרו? הוא פותח שם את שתי האוזניים, מה? הכל הוא שומע, ברוך השם. אבל אם באים בבקשות, תביא לי זה, תביא לי זה, אומר, מה אמרת? מה אמרת? הוא לא שומע כל כך ברור. הוא אומר, אבל בקשות שמבקשים אינו לא מקשיב, אלא שומע בלבד. אבל הקדוש ברוך הוא את הרינה, מה שהם אומרים לבניו שבחים, הוא שומע. אבל את הבקשות הוא מקשיב. אז זה מה שכתוב. שימה השם רינתי, מה שאני מרנן לקדוש ברוך הוא מספר שבחים, זה הוא שומע. אבל הקשיבה, במה הוא מאזין? לתפילתי, לבקשות שלי. ואותו דבר הוא אומר פה, כי אתה שומע קול שופר, שומע הוא שבח המלכות, זה קול שופר, אבל מאזין תרועה, את היללות והגניחות שלנו מאזין, ובזה אין דומה לך, כך מבאר גם רבי חיים קניבסקי, אותו רעיון. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. האם אתם מכירים עוד פעם שאנחנו אומרים את המילים ואין דומה לך? אני לא מדבר על פיוטים של ספרדים בשבת שלפני פורים. אין דומה לך, ומי דומה לך, אין דומה לך, מי דומה לך, כל השבת אומרים שמה את הפיוט הזה. מי כמוך, אין כמוך, בסדר. אני לא מדבר על זה. אני מדבר מה שאומרים גם האשכנזים וגם הספרדים ולא לפני פורים. לא, לא דברתי מי כמוך, אין כמוך. אני שואל, ומי דומה לך? ואין דומה לך. איפה אומרים? בתחיית המתים, איפה? אתה גיבור לעולם השם וכולי, איך אתה מגיע בסוף? ומי דומה לך, מלך, ממית ומחיה? מה, מה? איפה כתוב, בפורים? אמרנו לא פורים, דיברתי על ט"ו בשבט. לא פורים, לא פורים, דיברתי יום יום, אתה היית אומר יום יום. יום יום, אז אחד אתה אומר שלוש פעמים ביום, בתפילת 18, נכון? ומי דומה לך? מלך ממית ומחיה, הוא מצמיח ישועה. תנו לי עוד מקום. שבת בשחרית, מתי? יפה. והכל יודוך והכל ישפכוך. בקטע האחרון מה כתוב? ואין דומה לך מושיינו, לתחיית המתים. רבותיי, איפה מופיע המילה אין דומה לך? ומי דומה לך? מופיע בשתי מקומות עד עכשיו שקשורים למה? לתחיית המתים. בתחיית המתים אין דומה לך. למה? אף אחד לא יכול לקחת גופה ולהחיות אותה חוץ מהבורא יתברך. פירוש שהכינוי מי דומה לך או אין דומה לך, איפה מופיע? תחיית המתים. אז מצאנו את זה בכל תפילת 18, ומצאנו את זה בשבת בקל אדון, ומצאנו את זה איפה עוד? בתקיעת שופר. כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה, ואין דומה לך. מה נכנס פה תחיית המתים? מה נכנס פה? אם הכינוי הזה אין דומה לך,
ומי דומה לך, זה כינוי שנאמר על תחיית המתים. איפה בשופר נכנס תחיית המתים? מה זה קשור תחיית המתים? שאלתו של האמרה אמת מגור, מאמרי ראש השנה, שנת תרפ"ה. עונה השפת אמת בשם הרוקח, שהשופר ממנו יהיה תחיית המתים העתידית. תחיית המתים תהיה בתחיית שופר. ויות ואנחנו מדברים על שופר, כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. מדברים על שופר אם תשמע, לא רק בראש השנה, גם תחיית המתים העתידית תהיה באמצעות שופר. טוב, הוא מביא רוקח, ואני רוצה להביא את המדרש ככתבו וכלשונו, שהרוקח רק כותב שתי שורות ממנו. המדרש שהוא מביא הוא קצר, אני רוצה לקחת בעזרת השם את האותיות דרבי עקיבא. וכיצד מחיה את המתים לעולם הבא? אוטוטו תהיה תחיית המתים. אין עוד הרבה זמן. אתם רואים, כולם באים עכשיו לארץ ישראל, אובמבה וכולם באים לפני ראש השנה, כולם באים פה עכשיו. אוטוטו, בעזרת השם, ככה יבואו לקבל את המשיח, כל אלה, כל הלצנים האלה. עכשיו זה רק פרומו, בודקים איך זה לנחוש 80 מטוסים מכה אחת, לראות איך משתלטים על זה. אבל אוטוטו, משיח בא, תחיית המתים. כיצד מחיה את המתים? מלמד שנוטל הקדוש ברוך הוא שופר גדול בידו, שהוא 1,000 אמה באמה שלו, ותוקע בו, וקולו הולך מסוף העולם ועד סופו. כמה הוא תוקע? בתקיעה ראשונה העולם כולו רועש, בתקיעה שנייה האפר מתפרד, בתקיעה שלישית העצמות מתקפצים, בתקיעה רביעית אברהם מתחממים, בתקיעה חמישית אורותיהם מתקרמים, בתקיעה שישית רוחות ונשמות נכנסים לגוף, ובתקיעה שביעית חיים ועומדים על רגליהם ולבושיהם. 7 תקיעות כולם בחוץ, ברוך השם. 7, למי שזוכר קצת, מתי אדם הראשון נעמד על רגליו? שעה שביעית. בשעה שביעית נפח בו נשמה ועמד על רגליו. 7 תקיעות נעמד הבן אדם על הרגליים. פיין. אם ככה אומר לנו האמרה אמת, לכן נאמר כאן, ומי דומה לך? כי על ידי השופר תהיה תחיית המתים. הנה, מראה לנו אותיות דרבי עקיבא, 7 תקיעות שופר, וכולם יוצאים מהקברים ונעמדים על הרגליים. רבותיי, הגענו לראש השנה. לא יכול להיות שגזע עץ יהיה של גויאבה והפירות שהוא ייתן זה אבטיח או תפוחים, נכון? אין חיה כזאת. אתם מכירים חיה כזאת? שהגזע יהיה של גויאבות והפירות יהיו תפוחים. לא יכול להיות שהגזע יהיה תפוחים והוא יוציא רימונים, נכון? אם העץ הוא תפוחים, הגזע הוא תפוחים והפירות תפוחים. אם הגזע הוא גויאבה, אז יש גויאבה. משני הקרניים של העיל של יצחק אבינו, מה יצא? מה יצא החוצה? קרן אחת היה שופר של מעמד הר סיני. זה מה שנאמר, אתה נגלית בענן כבודך על עם קודשך, והקרן השנייה למה הולכת? תחיית המתים. זאת אומרת שהשופר הוא ביטוי לתחיית המתים. למה? כי גם במעמד הר סיני מתו. מאיפה אני יודע שמתו? גמרא, מסכת שבת, דפכת. אומרת הגמרא, נפשי יצאה מדברו. אומרים חז"ל, מניין שכל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא פרחה נשמתם, אז הם מתו וחזרו בחזרה. מתו וחזרו בחזרה, אז מה היה במעמד הזה? במעמד הזה היה קרן שמאל, וזה היה קרן שמאל שמסמל את תחיית המתים. קרן ימין למה הולכת? לתחיית המתים העתידה. לא ייתכן ששני קרניים מבטאים תחיית המתים והגוף של העיל שמזה הם יצאו לא יגיד תחיית המתים. לא ייתכן בהיסטוריה. אם צמח מזה פעמיים תחיית המתים, חייב להיות שמה? חייב להיות שהמקור גם הוא תחיית המתים. איפה המקור תחיית המתים? רבותיי, שיבולי הלקט בהלכות תפילה. עומד השיבולי הלקט על תפילת העמידה. למה הברכה הראשונה מגן אברהם? מי אמר אותה פעם ראשונה? מי אמר פעם ראשונה מחיי המתים?
מי אמר אתה קדוש ושמך קדוש, הקל הקדוש, רשימה שלמה. מה כן אברהם, אמרו מלאכי השרת, כשיצא אברהם, אבינו מרוכזים. יצא מרוכזים מהאש, פתחו כולם ואמרו ברוך אתה השם, מגן אברהם. שיצחק אבינו שכב על המזבח, אומרים חז"ל פרחה נשמתו. פרחה נשמתו. למה? אומר האור החיים הקדוש בשם זוהר, למי שזוכר, שיצחק אבינו נולד עם נשמה של נקבה. נשמה שבאה מעלמא דנוקבה. בגיל 37 יצאה הנשמה הזאת ונכנסה הנשמה של זכר. אז הוא מת! פרחה נשמה, חזרה חדשה. שיצחק אבינו חזרה אליו נשמתו, פתחו מלאכי השרת ואמרו ברוך אתה השם, מחיי המתים. פירוש הדבר, ברכת מחיי המתים באה מאיפה? מיצחק אבינו. שם זה נוצר. העיל שבא במקומו מסמל את תחיית המתים שיש בשופר. כי הקדוש ברוך הוא אמר, תסתכל בקרניים של אלה, ובקרניים של אלה אני בורא אותם מחדש. בקרניים של אלה אני מוחל עוונותיהם. פירוש הדבר שמהשופר נושג יסוד של תחיית המתים. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נוסף, הגענו לראש השנה. שופר בכל מקום מבטא תחיית המתים. הראינו קרן של מעמד הר סיני, תחיית המתים. התקיעה העתידית, הבאנו שבע תקיעות ובעזרת השם משיח בתחיית המתים. השופר של ראש השנה, התופר של העיל, התחיית המתים של יצחק אבינו. רבותיי, בואו נלמד קטע גמרא. הגמרא במסכת ברכות דף נ"ח אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי, הרואה את חברו לאחר 30 יום, מברך. מה מברך? שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. היום יש כאלה שלא רואים את חברם מברך שהחיינו, אבל רואה את חברו מברך שהחיינו. מה קורה אחד לא ראה את חברו 12 חודשים? מחיי המתים. אומר המחבר בשולחן ערוך הלכות ברכות סימן ריש כפי, הרואה את חברו לאחר 30 יום אומר שהחיינו לאחר י' ב' חודש מברך חיי המתים, והוא שחביב עליו הרבה ושמח בראייתו. היום אין את הברכה הזאת. היום אין את הברכה, לא בגלל שאין חברים טובים, אבל פעם שאחד היה לא רואה את חברו, זה היה דבר, הוא רואה אותו אחרי שנה. היום אם זה חבר טוב, אין לך שאתה לא מדבר איתו פעמיים ביום, יש טלפונים. פעם לא היה לא טלפונים ולא היה אפשרות להתקשר למישהו, אז היה מניתוק מוחלט, 12 חודשים היה בחינה של מת. לא דיברת איתו, לא הכרת אותו. היום ברוך השם יש טלפון, יש היום את המכשירים הטמאים האלה, איך קוראים להם? וואטסאפ, צפק, כל הזה, הדברים. אמרנו זה המקליפה של צפו, פעם דיברנו על זה. בקיצור, זה אתה עושה תמונה של עצמך, אומר הנה, עושה לו שולח בחזרה, שנה טובה, שולח, שתי דקות הוא רואה אותך על הכיפק. נו, אז אין אחד שלא ראה אותו, אז אין, אתה 5 דקות רואה אותו, אז אין תחיית המתים יותר. אומרת הגמרא, אתה לא רואה אותו שנה, מברך תחיית המתים, מחיי המתים. שואל המהרש"ל למה? מה קרה? למה מחיי המתים? אומר המהרש"ל, לפי שבכל שנה אדם נידון בראש השנה או ביום הכיפורים אם למוות או לחיים. ואם ראו אחר ראש השנה בשנה זו, ואחר כך רואה אותו לאחר ראש השנה ויום הכיפורים הבא, הרי עבר עליו דין אם למות אם לכלות. על כן צריך לברכו מחיי המתים שניצל מהדין מיתה בראש השנה ויום הכיפורים. שמעתם? עבר עליו ראש השנה ויום הכיפורים, תברך עליו מחיי המתים. למה? כיוון שעבר עליו דין אם לחיות אם למות, אז תגיד מחיי המתים. אני לא מבין, אבל הוא לא מת. הוא לא מת, הוא לא עבר לא אירוע מוחי ולא אירוע לבבי. היום הכל אולם אירועים הפכנו להיות. פעם היה התקף לב ושטף דם במוח, היום יש אירוע לבבי ואירוע מוחי, הכל אירועים, אולם אירועים נהיה. לא שמעת שום דבר, בחור בריא כמו שור, הכל בסדר גמור. נו, אתה פוגש אותו אחרי שנה, מברך מחיי המתים, מה קרה מחיי המתים, מה קרה? אומר המהרש"ל, עבר עליו ראש השנה, עבר עליו ראש השנה, דנת אותו עם מוות לחיים, אז בבקשה תגיד מחיי המתים. רבותיי, זאת אומרת שמה קורה בראש השנה? בראש השנה נידון האדם אם לחיות או למות, פירוש הדבר שיש לו בחינה של מוות בראש השנה, ויציאה מיום הכיפורים זה בחינה של חיים. הרמב״ם בהלכות תשובה
כשם ששוקלים אדם עוונותיו וזכויותיו בשעת מיתתו, כך שוקלים עבירותיו ומצוותיו של אדם בכל שנה ושנה בראש השנה. שמעתם מה הרמב״ם עושה לנו? כמו ששוקלים אותך אחרי בר מינן את המצוות, ככה כל שנה, מה, שמת אותנו ראש השנה, בר מינן. כמו ששוקלים אחרי שבן אדם בר מינן מסתלק מן העולם, ככה שוקלים בראש השנה. שמת אותנו על אותו סקאלה, ראש השנה והבר מינן. רבותיי, בוא נלך הלאה. אמר רבי אבאו ראש השנה למד ב', אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מפני מה אין ישראל אומרים שירה לפניך בראש השנה ויום הכיפורים? אמר להם, אפשר מלך יושב על כיסא דין וספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניו? ואלה יגידו שירה? רבותיי, הספרי חיים וספרי מתים פתוחים. פירוש הדבר שבראש השנה יש בחינה של מוות וחזרה לחיים. למה? משום שחזל אומרים לנו, חזל מגלים לנו, ששאלו לחוכמה חוטא מה עונשו, מה אמרה החוכמה? הנפש החוטאת, תמות. שאלו לנבואה חוטא מה עונשו, מה אמרה? חטאים תרדוף רע. זאת אומרת, השכל האנושי אומר, חטא, מת. רבותיי, אומר היערות ואש, במאמר הראשון שלו, הוא מבאר את הברכות של 18, ובברכה שנייה היא ברכה מחיי המתים. וכבר ניברנו בדרושים הקודמים שקבלת התשובה מחוטא ומגדר תחיית המתים, כי רשע בחייו קרוי מת. וכאשר ישוב בתשובה הוא בכלל מחיי המתים, ולכך יש להתפלל לקדוש ברוך הוא שיחייהו ויקבל תפילתו. וכאשר האדם חוטא שר נשמתו והתפלל הקדוש ברוך הוא שיחייהו בטל של תחיית המתים, כאשר אמרנו כי הטל הקדוש ברוך הוא מוריד בלי התעוררות דלתתה, לכן מזכירים מוריד הטל להוריד אלינו לאחיותינו בשבעת קודשו, ולכן ברכת מחיי המתים תהיה כוונתו לחיות בזה העולם בתחיית המתים. רבותי, יוצא שבראש השנה, אתם יודעים מה קורה? בראש השנה יש כרטיס אשראי, שהתוקף שלו הוא עד מתי? שמיני 2016. אתה בא בתשיעי 2016, אתה יודע מה אתה עושה? מנסה להעביר בסופר, מילאת שתי עגלות יפות לכבוד ראש השנה, אתה בא עם הכרטיס, העבירה כבר הכל ברוך השם הקופה, אתה בא מבקשה, עושה תיק? לא עובר. לא עובר. אדוני, זה לא עובר. למה לא עובר? מה יש כסף בחשבון? אני לא יודעת, לא עובר. לא עובר. למה לא עובר? מסתכלים, פג תוקף. פג תוקף, אתה יכול לצעוק עד מחרתיים, אבל יש לי בחשבון, פג תוקף. בראש השנה פג תוקף שנת תשע"ו, פג תוקף. לקבל חיים חדשים צריכים מתי? בראש השנה מקבלים חיים חדשים. מקבלים חיים חדשים כי החיים, ספרי חיים וספרי מתים נפתחים. אז בראש השנה אומר המהרש"א, עברת ראש השנה, אתה מת. ולכן אם הוא מת, עבר עליך שנה, כולל ראש השנה, אתה מברך עליו, ברוך, מחיי המתים, אבל הוא היה חי, לא עבר שום אירועים. מה התשובה? בראש השנה בלי אירועים אתה מת. אתה מת בלי אירועים. אז מה קורה אחרי זה? אחרי זה אתה חוזר לחיים. אם ככה רבותיי, איך מתים וחוזרים לחיים? בכל מקום שיש מת וחוזר לחיים, איזה כלי נמצא שם? שופר. שופר נמצא במעמד הר סיני, שופר נמצא בתחיית המתים, שופר נמצא בראש השנה. למה הוא נמצא בראש השנה? כי בראש השנה חיים ומתים. במה חיים? חיים מהשופר חיים. כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. איפה נמצא אין דומה לך? בתחיית המתים. אז השופר מחזיר אותך בחזרה לחיים, זה הכוח שיש לו שופר. שופר מחזיר אותך למצב, היית מת, חזרת חזרה לחיים, זה הכוח שנמצא בשופר. אם ככה רבותיי, נוכל להבין מה שחזל אומרים לנו. אומרים חזל בילקו שימוני פרשת פינחוס, בכל הקורבנות כתוב והקרבתם, ובראש השנה כתוב ועשיתם שעיר עזים. אומרים חזל,
למה כל הקורבנות כתוב והקרבתם ובראש שנה ועשיתם? אומר הקדוש ברוך הוא, כיוון שעמדתם לפניי בדין ביום זה, ויצאתם בדימוס, מעלה אני עליכם, כאילו היום נעשיתם בריאה חדשה. פירוש הדבר שבראש השנה אתה קם והופך להיות בריאה חדשה. אתה כתינוק שנולד, זה המהות של ראש השנה. מה נקרא שופר, אומר התפארת ישראל? שופר זה בבחינת שפרו מעשיכם. שופר זה מבחינת שפרה שמשפרת את הולד, כי ראש השנה אתה נעשה בריאה חדשה, זה המהות. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נקרא מדרש אחד שמופיע על פסוק בתהילים, מזמור קוף ב'. אומר דוד המלך, תיכתב זאת לדור אחרון, ועם נברא יהלליה. על מה הכתוב מדבר? אומר המדרש ילקוט שמעוני בתהילים, רבונו נאמרי, אלו הדורות שהם כמתים במעשיהם, ובאים ומתפללים לפניך בראש השנה ויום הכיפורים, ואתה בורא אותם בריאה חדשה. ועם נברא יהלליה. מתי הוא נברא? בראש השונה וביום הכיפורים. פירוש הדבר שראש השנה ויום הכיפורים, אדם הוא כבריאה חדשה, מהות חדשה. רבותיי, למה ימי הרחמים והרצון? כמה ימים הם? כמה ימים? 40 יום. למה 40 יום? משה רבינו עלה למרום, מלא תשובות. אחד התשובות שחזל אומרים, אתה יודע למה 40 יום? כנגד יצירת הולד. הולד לוקח 40 יום. פירוש הדבר שהולד נוצר מחדש אחרי הימים הנוראים. אתה נברא מחדש. תחיית המתים לבן אדם, איך עושים? שופר עושה תחיית המתים. לכן תקעו לפניי בשויפור. הסוד של השופר הוא תחיית המתים. רבותיי, מה עשה הקדוש ברוך הוא שרצה לברוא את האדם? מה עשה? נפח בו נשמה והיפח באפיו נשמת חיים. כך הוא הרים אותו. אז מה אנחנו עושים בשופר? תוקעים בשופר, זה מקור החיים. חוזרים בחזרה לנקודת החיים, זה השופר. זה התיקעו לפניי בשויפור, כי זה מחזיר אותך בחזרה לנקודת החיים. רבותיי, למדנו מה שנקרא נקודה קטנה מהמהות של השופר. סיימנו בסייעתא דשמיא את מסכת השיעורים לשנת תשע"ו. צריך להודות לקדוש ברוך הוא, להלל ולשבח לצור העולמים, שנתן לנו את הזכות בסייעתא דשמיא, שנה מעוברת 13 חודשים, כל שבוע בסייעתא דשמיא, ריבוי תוירו והרבוצס תוירו, ברוך השם, בריבוי תלמידים בסייעתא דשמיא, השיר והשבח לחי אוילומים. צריך להודות לקדוש ברוך הוא, והזכרנו כבר שאדם שיודע להודות הוא גם יכול לבקש. אז נבקש מהקדוש ברוך הוא שכל הנוכחים כאן בעזר השם ימשיכו הלאה בבריות גופה ונאורה מעליה, יוכלו להשתתף בשיעורים בעזרת השם. ונבקש מהקדוש ברוך הוא וכולנו ביחד מתוך לב אוהב אחד לשני, שהקדוש ברוך הוא יביא בעזרת השם בריאות לכולם, פרנסה לכולם, הקדוש ברוך הוא יפקוד את כולם בזרע של קיימה, אנשים שבעזרת השם עדיין לא הקימו בתים, שיזכו להקים בתים במהרה, ושהקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו בספרם של צדיקים גמורים לשנה טובה, שנה של גאולה במהרה בימינו, אמן ואמן.